הדמיון של אומן שיש לו תפיסה חברתית, פוליטית, ושמאמין שהאומנות יכולה בכלל לחולל שינוי חברתי, זה ממש מבית מדרשו של בויס. זאת אומרת, הוא היה הדוגמה הראשונה של היחסים בין אומן לחברה. האחריות שלוקח אומן כלפי החברה. התפקיד שהאמן לוקח לעצמו לרפא את החברה מחולייה השונים. האמן כשמן, זה לאו דווקא, זאת אומרת, זה נשמע אקזוטי, אבל בעצם זה גאולה דרך האומנות. להציע איזשהו תיקון חברתי דרך האומנות. זה בויס. האומן כשמן זה אבל... זה נאמר על אומנים חברתיים, על אומנים של... זה חלק מהתפיסה הרחבה של האומן ליחסים שלו עם החברה. הוא נורא מצחיק היום לדבר על זה, כי היום הנושא של האמנות קהילתית הוא הנושא הכי חם, וזה קיבל כל מיני היבטים אחרים, מוזר, מתנסיים יותר. אז זה היה לגמרי לא ממוסד. כמובן, זה לא יצא מתוך הממסד, להפך, זה יצא בתקופה שבה האומנות לא האמינה כל כך בגלריות ובמקדשים השקטים האלה של מוזיאונים, ויצאו החוצה לפעול בעולם, בין אם זה אומנות אדמה ובין אם זה כל מיני אקטים פיוטיים שאמנים ביצעו בחורים שונים בעולם, שתועדו לפעמים בצילום עלוב בשחור לבן, וזה היה המסמך. או איזה דף סקיצה שתיארה את הפעולה. זה היה המסמך האומנותי בעצם שלימים הוצג במוזיאון. ואז, אז מצד אחד יש לך את הדור של האומנים החברתיים המובהקים, פנחס כהן גם, ומוטי מזרחי, ומשה גרשוני, ומיכה אולמן, ואביטל גבע כמובן, והייתה את החבורה הירושלמית שהייתה מאוד אקטיבית, גבי קלזמר ושרון קרן שעשו מצגים, ופוליטים לגמרי, הם הסתגרו בתוך מכונית שהם כיסו אותה בבריסטולים שחורים מבפנים, כמה ימים לראות עד מתי המשטרה תבין שיש פה איזה מטען חורג ומאיים. והם פשוט סגרו את עצמם בתוך מכונית מוחשכת עם בריסטולים שחורים, וחיכו שהמשטרה תבוא פשוט לראות. זה כבר, את מבינה, זה סוג של טרור, זה כבר יחס אחר, כי זה ירושלים, תל אביב זה לא בדיוק היה, לא היה טרור בתל אביב הזה, אבל אז פה צמחו פעילויות אחרות עם אופי אחר. כן, את ממפה את הפעילויות שצמחו מהחברה הירושלמים מירושלים כיותר יותר טרוריסטיות כאלה, יותר in your face, יותר כאילו בשביל להטיח משהו בפנים של הממסד, כזה? כולם רצו להטיח משהו בפנים של הממסד, כולם רצו לעורר מודעות, כולם רצו להסב את תשומת הלב לבעיות לא פתורות, שזה היה תמיד תפקידו של האומן, להיות רגיש להם. בכלל, אין סיבה לעשות אמנות, אלא אם כן, זה כדי להביע עמדת התנגדות. זאת אומרת, אם לא דחוף לך להתנגד לכלום, אז למה לך לעשות אומנות? יש דברים יותר קלים ויותר פשוטים. אז ככה שצריך להבין שחלק מהתפיסה של האומן המודרני זה אומן שמתנגד, והוא אמור להתנגד וצריך להתנגד להכל, לחיים, כפי שהם מצטיירים. ובאותן שנים זו הייתה תודעה ברורה מאליה, שאם אתה עושה אומנות, אתה מורד, אתה מוחה, אתה מביע מחאה, אחרת למה שתעשה אומנות? אפרופו מרד. כי אומנות זה דרך חיים, זה אורח חיים, זה לא מקצוע במובן הרגיל של המילה. זה אורח חיים, אתה לוקח לעצמך לחיות אורח חיים של אומן, זה אורח חיים שמתנגד. ראיית עולם. כן.